זה היום ההילולה של הסבא קדישא הצדיק רבי חיים פיתו הגדול עליו השלום. בכל העולם עושים לו היום הילולה שלו. מי היה הצדיק הזה? הוא היה חוץ מאיש של חסד, הוא היה תקיף. כשנוגע לתורה הקדושה, מי שמזלזל בה היה מעניש אותו. כשלא היה גשם, היה יודע מי האשם שבגללו אין גשם. ואם היה צריך להעניש אותו, אז היה מעניש אותו. יש הרבה סיפורים כאלה שאני לא יכול לספר. כשהיה רואה מי שמבזה תלמיד חכם, יש לנו סיפור על זה, וגם כתב יד, גם מכתב שהעניש את אותו בן אדם שזיזל בכבוד הצדיק, היה כל מה שנוגע לתורה הקדושה הוא היה עומד, ולכן רבותיי הקדוש ברוך הוא היה עוזר לו. יש גם סיפור שהעניש איזה מישהו ואמר לו, אם תחזור בתשובה אתה תהיה בכלא, ואם תחזור בתשובה אני אפעל בשמיים שתצא מהבית סוהר. אמר לו, ואיך, ואם אני לא חוזר בתשובה? אמר לו, אז אתה בכלא. אז איך אני יודע שאתה הוא שעזרת לי? אמר לו, אתה תראה אותי, אתה תראה את הדמות שלי בקיר. וכך היה. סיפורים כאלה, רבותיי, אנחנו חיים אותם. אחד מהסיפורים הכי מפורסמים זה שהוא והתלמיד שלו, רבי אברהם קוריאט עליו השלום, הוא גילה את התלמיד הזה ועלה בתורה, ואחר כך הכניס אותו בהרכב בית דין בסווירה, והייתה לו מחלוקת איתו כשהיה רבי אברהם קוריאט בגיל 45, הוא התנגד לזה פסק הלכה של רבי חיים פיתו, שהיה אז זקן מאוד. הוא התנגד. רבי חיים פיתו עליו השלום, הוא הקפיד. מה? הוא מורה הוראה בפני רבו, בעמות הרבים אותו יום נפטר. זה היה, אותה שנה נפטרו גם רבי חיים פיתו, גם רבי אברהם קוריאט וגם רבי דוד בן חזן שהיה צדיק גדול. אנחנו רואים רבותיי איך הקדוש ברוך הוא שתל צדיקים בכל דור ודור לעזור. אנחנו נמצאים עכשיו בחודש אלול, חודש הרחמים, כמה ימים לפני אלול, לפני ראש השנה. ראיתי בספרים קדושים שאומרים שהשבוע האחרון שלפני ראש השנה, אפילו ימים, האדם יכול להשיג בה משגות גדולות. למה? כי פשוט היצר הרע רוצה להחליש, לייאש את האדם. נו, עבר זמנו, בטל קורבנו. אני לדודי ודודי לי, זה אלול. אבל כבר עברת את כל החודש של אלול, לא עשית כלום. לא סליחות, לא תשובה, לא הכנה, לקראת יום הדין, כלום. אז כבר מחליש אותו. אבל רבותיי, חשבתי, יש קונה עולמו בשעה אחת. זאת אומרת, רבותיי, אותו צדיק שאומר,
אפילו השבוע האחרון של חודש אלול אפשר לפעול בו, כן? למה? יש קונה עולמו בשעה אחת. אם באמת האדם יחזו בתשובה, אז יכול הקדוש ברוך הוא לקבל אותו. האני לדודי ודודי לי, זה ודאי, הפעולה שלו זה כל אלול, ולהמשיך הלאה. אבל אם קרה ולא הייתה התעוררות, אז האדם יכול להשיג את הישכוני עולמו בשעה אחת. הקדוש ברוך הוא, רבותיי, יודע, העיקר שהיה לב. יש לי תלמיד אחד, אתמול בערב הוא התקשר אליי, הוא אומר לי, אבי דוד, תן לי ברכה, אני רוצה ברכה להצליח בלימוד. הבחור הזה, הוא חזר בתשובה לפני 30 שנה. והוא בחור, הוא בן אדם ש... ברוך השם, הוא מצליח בעסקים. אמרתי לו, תחזור מה אתה שואל? אמר לי, אני רוצה, ברוך השם כבר כמעט גמר כל השעס. הוא מצפת מיליון, ועשה עלייה לפני שנתיים, ופשוט רוצה ברכה ללימוד. אמרתי לו, מה עם פרנסה? אמר לי, רבי דוד, מה שווה פרנסה? בלי לימוד. אמרתי לו, בשניהם. והוא התעקש. הוא אומר, אני רוצה להצליח בלימוד. רבותיי, תשמעו טוב. היהודי הזה, מה שאני רוצה לספר לכם, זה קשה לכם להבין. זה, אתם תגידו, סיפורים כאלה בזמננו זה קשה. אבל רבותיי, הכל אפשר להשיג עם אמונה בהקדוש ברוך הוא. הוא אומר, חבקוק הנביא וצדיק באמונתו יחיה. אדם שלומד יומם ולילה וחסר לו ביטחון בהקדוש ברוך הוא, אז זה מה שחסר לו אמונה בהקדוש ברוך הוא. אז מה שווה הלימוד שלו? כלום. הבחור הזה, רבותיי, לפני 10 שנים, הייתי בליון, אז הבא שלו הייתה לו מחלה. שיבדל חמתו שלום, הרב שרף, שליטה, אני אגיד לו השם של הבחור, הוא מכיר אותו טוב מאוד. רב הגאון הרב שרף היה ראש כולל בכולל שלנו בצרפת, אני אגיד לו מי זה, הוא גם מכיר, האבא שלו. רבותיי, אבא שלו הייתה לו המחלה. אז אמרתי לו, למה? כי הוא בא לקבל ברכה, לנסוע למרוקו, למרקש, לכמה ימים. אמרתי לבן, אבל אבא שלך הוא חולה, סכנה לקחת אותו. ואם יקילו מה שהוא שמע, אמר לי, רבי דוד, מה אני יכול לעשות? הוא רוצה ללכת. אמרתי, שמע, זה בעיה שלך, הרופא אמר שהוא בסכנה, השם ישמור, קצת זיהום שם במרוקו, משהו כזה, אני לא יכול להבטיח, לא, לא. אני, זה פיקוח נפש. למה עשה רבותיי? הוא לא שמע, האבא, רצה, התעקש, רוצה ללכת למרוקו. היום שהגיע למרוקו, הלכו איתו הבנים שלו. כבר קיבל זיהום, הכניס אותו לבית חולים. כבר אין מה לעשות, נפטר במרקש. היומיים נפטר. עכשיו מסכן, היהודי הזה, הבנים שלו היו עמומים, לא ידעו מה לעשות, כבר די מתקשרים. עזרתי להם עם החברה קדישה מקזבלנקה, כי במרקש אין כלום שם. ועזרנו להם כפי היכולת. וכמובן, רבותיי, הבנים ישו על ידו, אבל אין מי שיקרא תהילים על האבא שלה. פתאום בא בן אדם, בן אדם הגיע. אבל אני שמעתי, יש פה איזה יהודי בצרפת שנפטר. כן, זה אבא. ישב ולמד תהילים. כל הלילה.
לא היה מי שיעשה רחיצה. אז היה איזה בן אדם, הוא אמר, אני מכיר את העסק הזה, עשה רחיצה, ועכשיו מחכים לאמבולנס בבוקר, לקחת את האבא לקזבלנקה, ומשם להטיס אותו לצרפת. אותו בן אדם, הוא עמד, אמר להם, אני נוסע איתו לקזבלנקה. אני עולה לאוטו, למכונית, כי הבנים פחדו להיכנס לשבת במשך שבע שעות, או כמה שעות באמבולנס, הוא ישב. וכל פעם אומר להם, שאלה, שואל אותם שאלה, שמעתם על רבי חיים פינטו? אז אמרו לו, הנכד שלו, הרב שלנו. מי אתה? אתם תדעו מי אני. אני יהודי, כמו כולם. רבותיי, הגיעו לקזבלנקה, לקחו, האמבולנס הלך לבית החיים. ושם היה צריך לעבור עוד פעם לילה שנית, כדי שיטיסו באוטו בבוקר. הוא לא אכל, כמעט כבר יומיים לא אוכל. ממוצאי שבת עד יום ראשון, יום שני בבוקר, יושב ולומד. וקופיים, הבנים נתנו לו משהו לאכול. הוא אומר, אני לא אוכל. רבותיי, בבוקר באו הבנים, כי הלכו לבית מלון לישון, הוא היה עוד שמה, אבל אם תסלחו לי, עכשיו כבר האמבולנס הגיע, לקחו אותו לשדה התעופה, אז הוא אמר, אני רוצה רק ללכת לחוץ ידיים ולחזור. הלך, לא חזר. מי זה הבן אדם? לא יודעים. לא יודעים. רבותיי, למה אני מספר לכם על סיפור הזה? האמונה שהייתה לו לבחור הזה. עכשיו אני הולך חזרה. הוא התפלל כל כך חזק, באיזו אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא, בצדיקים. הקדוש ברוך הוא, אני כאן בלי משפחה, בלי חברים, בלי אנשים, בלי כלום, לא יודע שום דבר. תשלח לי מישהו שיעזור לי. והאח שלו היה קצת חלש באמונה. הוא אומר לו, טוב בוא, נעשה כמו שכולם עושים. אמר לו, אבא, לא עושים לו כמו שכולם עושים. הוא סבל, חייבים לטפל בו על פי ההלכה. אבל איזה הלכה אם פה יהודים אין כלום? יש הקדוש ברוך הוא. איזה הקדוש? יש הקדוש ברוך הוא. אתה תראה. רבותיי, פה לא מדברים בבעל שם טוב, פה לא מדברים ביהודי שבן תורה, פה מדברים בבעל תשובה. אני זוכר את הילד הזה, כשהיה ילד בליון, היה שובב, היה שובר כיסאות, היה מרביץ לילדים, אני זוכר אותו. ותראו אותו היום, אתם לא תאמינו. איך הגיע למצב כזה? איך? רבותיי, בפשטות זה מחשבה. האמונה באה עם מחשבה. האמונה באה כשרואים את השם בכל דבר ודבר. להאמין. זה ככה. כשמאמינים, רבותיי, אתמול, קרה לי סיפור אתמול. אתם רואים, הניירות הללו שבידיים שלי. אתמול הייתי צריך למסור שיעור. איפה? פה. הייתי צריך לשים אותם בתיק. לא הגשתי טוב, הלכתי לבית. לא, סליחה. היה לי פגישה עם הרופא. וכל הניירות, הכל היה בבית, היה במשרד, הכל. והלכתי לרופא, לקחתי רק את התיק שלי, ונזכרתי בערב בסביבות שבע, המשרד סגור, נזכרתי בתיק הזה שאתם רואים פה. נזכרתי, אמרתי, ריבונו של עולם, אני הולך מחר לאשדוד, על מה אני אדבר? הכל פה. מה אני עושה? טוב, התקשרתי לליאור מרסיאנו, מסכן, הוא היה חולד, גם הוא היה חולד, הלך לבית, ואמרתי לו,
אחר כך שתקתי. לא רציתי מסכן להפריע לו לחזור לישיבה, למשרד, לקחת הניירות, לא רציתי להפריע לו. אמרתי, טוב, ירחם השם. רבותיי, תשמעו טוב. תראו מה זה השגחה פרטית. הכל מתוכנן אצל הקדוש ברוך הוא. התוכנית שלו היא לאורך כל החיים שלנו. לפעמים בחיים שלנו יש לנו שינויים בחיים. השינויים הללו, אולי העבירות שלנו שגרמו שיהיו שינויים. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, התוכנית שלו, התוכנית לפלוני, בן פלוני, תוכנית לכל החיים. ואם התוכנית השתבשה, הייתה הסתרת פנים, זה לא, לא, זה לא מצד הקדוש ברוך הוא, זה מצד, מצדנו אנחנו, לא מצדו. מצד הקדוש ברוך הוא התוכנית היא טובה, רק אנחנו צריכים ללכת בדרך הישר, כמו האבות, האבות הקדושים, כמו, אנחנו בני תורה ברוך השם, אנחנו יודעים מה זה תורה, יודעים מה זה, מי היו אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, יודעים. אז אם אנחנו הולכים בדרך שלהם, אם הולכים בדרך שלהם לחילך בעקבי הצעון, אז התוכנית של הקדוש ברוך הוא היא טובה. היא לא תשתבש מעולם. למה צדיקים? צדיקים. למה? כי הולכים לפי התוכנית של הקדוש ברוך הוא. ואדם לא יכול לטעות. התורה, קדושה, היא מדריכה את האדם. בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכין אותו. אבל יש דרך אחרת של הקדוש ברוך הוא. אבל אם אתה לא רוצה בדרך של הקדוש ברוך הוא, אז יעזרו לך גם בדרך שלך. אבל יהיו בעיות. אבל אם תלך בדרך של הקדוש ברוך הוא, אז הכל יהיה חלק. ואם יבואו צרות, הצרות גם הן לטובה. אז רבותיי, אחרי שבאתי, הגעתי לבית, התקשרתי לליאור, מרסיאנו. אמרתי לו, נו, מה שלומך? אבל רבי דוד, שלחתי לך כמה אימיילים שאם אפשר לענות להם, אם אתה יכול לענות להם, בסדר. אז הלכתי לראות, אמרתי, אם הביאו אותם סימן שהם משהו חשוב, אז לקחתי אותם, מה אני מוצא? מכל המאות דפים שהיו על השולחן, אני מוצא את זה. איך תסבירו את זה? התקשרתי אליו, אמרתי לו, למה שלחת לי את זה? אמר לי, רבי דוד, שלחתי לך רק את האימיילים. אמרתי לו, אבל, לא יודע, לקחתי את זה ככה. אבל איך? הוא אמר ככה, אבל זה לא ככה. כי הקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה ככה. הבנתם? כי זה הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה ככה. כי הקדוש ברוך הוא רצה שדוד פינטו ימצא את הפתק הזה, כי הוא צריך לו. רבותיי, אלה דברים, רבותיי, שצריך להיות בעל אמונה גדולה, וצריך להרגיש את האמונה הזאת לרמה חיברים ושרגילים. לא רק סתם בפה, צריך להרגיש אותה. כשאנחנו אומרים ימים נוראים, כשאנחנו אומרים ראש השנה, יום הדין, זה פשוטו כמשמעו, זה יום הדין. אתמול, סתם אתמול, חשבתי מה שאנחנו אומרים, על האלוקים בתרועה, השם בכל שופר. מה פירוש? על האלוקים בתרועה, מה פירוש? על האלוקים זה דין. על זה דין, זה השם ישמור. והשם זה רחמים, מה דין ורחמים? על האלוקים בתרועה, השם בכל שופר, מה זה תרועה, מה זה שופר, מה? איך תסבירו הפסוק הזה? וברוך השם אתמול בלילה, חשבתי שהקדוש ברוך הוא עלה אלוקים, כשמגיע יום הדין, ראש השנה, כל כך עשינו כל כך עבירות, כל כך ביטול תורה, כל כך לשון הרע, כל כך שטויות שעשינו במשך כל השנה, אז עלה אלוקים, יש אלוקים, עלה, הקדוש ברוך הוא רוצה ללכת, לא רוצה להתייחס אלינו, עלה אלוקים. אבל כשהוא מסתכל בתורה, בתורה זה בת תורה, עין. בתורה זה תורה, בית עין. זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא רואה שסוף כל סוף אנחנו עוסקים בתורה,
מקיימים מצוות, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, אז מה קורה? השם בכל שופר. אז הקדוש ברוך הוא מתהפך למידת רחמים, ממידת הדין למידת רחמים. וזה מה שאומרים חז"ל, שהקדוש ברוך הוא קם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. בהתחלה קשה לקדוש ברוך הוא לסבול. ראיתי רבותיי פעם, רבי אליהו לופיאן שהסביר משהו נורא והיום. הוא מסביר על העניין של כשאדם עושה עבירה, הוא יוצאת ממנו איזו טומאה גדולה, ריח של טומאה ועולה עד השמיים. והמלאכים, זה מפריע. המלאכים, מפריע להם זה הריח. אומרים, מה עושים? לוקחים אש מנהר דינור ושופכים ורוחצים את המקום המתונף. תתארו לכם רבותיי, עד כמה העבירה יכולה לגרום לעלות עד השמיים וזה יכולה להפריע. אז הקדוש ברוך הוא בכעס על האלוקים. אבל מי ידע הקדוש ברוך הוא? מסתכל, יש יהודים, יש אברכים, יש אתם שאתם יושבים ועוסקים בתורה. יש. אז הקדוש ברוך הוא מיד. והשם בכל שופר. הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, בוודאי שעדי התורה הם ישפרו, ישפרו מעשיהם. רבותיי, שמעתם כולכם את הסיפור של רבי יוחנן עליו השלום, שתמיד היה רבי יוחנן, כשהיה מגיע לפסוק הזה, זה בחגיגה דף ה' עמוד א', רבי יוחנן כמתי להקרא בכי, והיה כי תמצאנה איתו רעות רבות וצרות, אז הוא אומר, עבד שרבו ממציא לו רעות וצרות תקנה יש לו. מכירים את רבותיי הסיפור שרבי יוחנן היו לו 10 ילדים, וכולם זקנים מתו, ונשאר לו רק עצם מהילד האחרון. ובעצם הזה הוא היה מנחם אנשים, מנחם אותם. אומר להם, היו לי 10 ילדים, כולם הלכו. ככה הם מנחם אבלים. אבל רבותיי, רבי יוחנן עצמו, כשהיה מגיע לפסוק הזה, והיה כי תמצאנה איתו רעות רבות וצרות, עבד שרבו ממציא לו רעות, כשהיה מגיע לפסוק הזה, היה בוכה. למה היה בוכה? בינינו. רבי יוחנן היה תנא, היה אמורא, היה צדיק יסוד העולם. היה צדיק גדול. בשביל מה? מסכנים אלה הבנים שלו שימותו. כשהיה מגיע לפסוק הזה, היה בוכה. גם הצרות עברו עליי. הקדוש ברוך הוא ממציא לי צרות. והכלי יקר שואל שאלה עצומה. וכי הקדוש ברוך הוא ממציא רעות לאדם, חס וחלילה, הרי מהקדוש ברוך הוא לא תצאנה רעות. איך רבי יוחנן? הוא בוכה, כאילו הקדוש ברוך הוא ממציא לו צרות רעות, וכי הקדוש ברוך הוא ממציא. רבותיי, כשבאתי לכאן הבוקר, חשבתי, סתם, נתאר לעצמנו רבותיי, מי זה היה רבי יוחנן? מי זה רבי יוחנן? רבי יוחנן עליו השלום. היה בוכה. כשקורא את הפסוק הזה היה בוכה. למה היה בוכה רבי יוחנן? כי פשוט רבי יוחנן אומר, הקדוש ברוך הוא, לא יודע שילד אחד הלך, לא יודע ששניים הלכו, עוד 3, עוד 4, עוד 5, עד, לא יודע. אבל הקדוש ברוך הוא ממציא לי, הוא ממציא לי רעות. וזה לא רעות של פשוטו כמשמעו רעה, זה רעה שיש בה טובה. בוודאי, אם קרה לי מה שקרה, זה בוודאי, זה עבירות שלי. כך היה אומר רבי יוחנן על עצמו. אז הקדוש ברוך הוא ממציא לי עוד ילד שהולך לעולמו, כדי שאני אחזור בתשובה עוד יותר. הוא עוד ממציא לי עוד ילד, עוד ילד ועוד ילד. נורא נורא עוד.
אנחנו אומרים, רבותיי, בנעילה, אין נורא עלילה, המצא לנו מחילה. מה זה המצא לנו? מה זה המצא לנו מחילה? מה פירוש המצא לנו מחילה? אין נורא עלילה, המצא לנו מחילה. רבי יוחנן, כמו שהסברתי, שהוא בוכה, התחזיק בתשובה, הקדוש ברוך הוא ממציא לו המצאה של מיתת ילד כדי לחזור עוד יותר בתשובה. אבל רבותיי, ביום כיפור, איזה המציא לנו מחילה. עשית תשובה. טוב, לא עשית תשובה, מה ימציא לך? מה יש לקדוש ברוך הוא להמציא לך ביום כיפור? בשעת הנעילה. אין נורא עלילה, אין המציא לנו מחילה בשעת הנעילה. חזרת בתשובה, אז כל הכבוד. לא חזרת בתשובה, מה ימציא לך? מה הקדוש ברוך הוא ימציא לך? רבותיי, תשמעו טוב. בוודאי שביום כיפור, בוודאי רבותיי ש... כי ביום הזה יכפה עליכם, לתאריתכם, כוחדותיכם, לפני השם תתארו. בוודאי רבותיי שביום כיפור זה... מגיעים לשעה של החתימה, השעה שזהו זה, השמיים עומדים להיסגר, זהו זה. מי יישאר, מי ירד, מי יעני, מי יעשר, זה לא. רבותיי, השנה הזאת הלכו לנו הרבה צדיקים, מר רב חנקניבסקי עליו השלום, מר רב שלום כהן, חכם שלום, וכמה עוד, כמה אדמו"רים, כמה רבנים, וכן, וכמובן רבותיי, היום זה הילולה של הרב של הקהילה, רבי יוסף יעקובי עליו השלום, שהלך לעולמו בכ"ו אלול לפני כמה שנים. ברוך השם שזכינו לרב כזה. עד היום ספר ההפטרות שמשתמשים בוקו שבת עבר, עד היום מסתכלים על כתב ידו. רבותיי, ביום כיפור, הכל, זה היום בפרט, בשעת הנעילה, זה כבר השעה שסוגים בשמיים. אז ודאי, רבותיי, יש צעקות של המקטריגים שרוצים לנעול אותנו בלי לחזור בתשובה. רוצים לנעול את היצר הרע, הוא לא, הקשר הוא זורק אותו, אבל היצר הרע יש לו אנשים שעובדים איתו, הם חיים, קיימים. ראיתי רבותיי לפני כמה זמן, איזה בן אדם שנכנס לבית המדרש, והיה איזה אחד מתפלל עמידה ובא, מדבר איתו. אז זה שמתפלל עמידה, הוא אומר, אני צריך אותך. אני בעצמי, עוד לא התחלתי עמידה, הלכתי אליו, אמרתי, אני צריך אותו, אבל הוא מתפלל. אז מה שיעני לי? אמרתי, יש משוגע, אתה עם כיפה, אתה יודע שאסור. הוא עומד לפני הקדוש ברוך הוא. רבותיי, הוא לא יצער רע, אבל הוא עובד בשביל היצער רע. היצער רע ביום כיפור הוא לא, הוא לא כאן. אבל יש לו אנשים שלו, כי החברה שלו. יש לו חברה גדולה בעם, יש לו חברה גדולה מאוד, בכל מקום יש לו אנשים שלו. אז רבותיי, האנשים שלו שעובדים איתו פה בעולם הזה, אז הם פה, הם פה, אולי הם עוזים תענית, אבל הם פה. רבותיי, הרבה פעמים קורה לנו שביום כיפור מדברים על לשון הרע, אז איפה יום כיפור? הוא נרדם עם השם ישמור בשעת שהיינו צריכים להיות ממש ערים. רבותיי, בשעת הנעילה היצרה רוצה לנעול אותנו מרחוק. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? ממציא לנו פתרון. מסכן, הקדוש ברוך הוא אומר, עמדו כל היום, צמים, בסדר, איזה ואיזה, לא משנה. מיד הקדוש ברוך הוא אותו רגע, ממציא לנו מחילה. מה זה ממציא לנו מחילה? ממציא לנו איזה דרך. הדרך פשוטה, הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, מסכינים, העץ הרע הוא מאש, הם בשר ודם. זה מה שממציא לנו. ממציא לנו איזה פתרון. ממציא לנו פתרון ככה שהתפילות שלנו יעלו. הקדוש ברוך הוא, מאיתו לא תצא הרעות. ולכן רבותיי,
עליו השלום, רבי יוחנן היה בוכה. למה רבי יוחנן היה בוכה? היה מאשים את עצמו. הקדוש ברוך הוא ממציא לי איזה עוד דבר. זה סימן שאם עוד ילד נפטר, זה סימן שלא תיקנתי. אין לי אשים את הקדוש ברוך הוא. אין אדם בתור לו אלא בי. והיה מאשים את עצמו, והיה בוכה. כשהיה מגיע לזה הפסוק היה בוכה. למה היה בוכה? אם הייתי מתקן, אולי לא היו הולכים כל 10 ילדים. אולי אני אשם. כל זה רבותיי כדי חס ושלום, שלא יבוא מאן דהוא ויאשים את הקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? רבותיי, עוקד ונעקד. אני אשאל לכם שאלה רבותיי. אנחנו בעזרת השם נקרא את העקדה ואת פרשת יצחק אבינו. עוקד זה אברהם אבינו שעוקד את יצחק. הנעקד זה יצחק אבינו. אני אשאל לכם שאלה. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? מה הסיבה של הקדוש ברוך הוא? למה יעשה את זה? הקדוש ברוך הוא יודע שאברהם אבינו צדיק. הקדוש ברוך הוא יודע. הוא יודע שיעמוד בניסיון הזה. אז בשביל מה להכניס אותו בצרות כאלה? בשביל מה? מה הסיבה? מדוע? למה? מה הסיבה? למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? אמנם אברהם אבינו היה שמח. עוקד ונעקד. ושניהם היו שמחים, והלכו שניהם יחדיו. אבל אנחנו הקטנים שואלים שאלה. יודעים שהקדוש ברוך הוא יודע שאברהם אבינו יעמוד בניסיון. יודע שהוא אוהב אותו. אז בשביל מה לצער אותו? בשביל מה? למה? למה? אתה רוצה להגביל אותו שכר? בסדר, הקדוש ברוך הוא אתה יודע את כל הטכניות, התוכניות, אתה יודע, אתה עושה חשבונות. אתה יודע שהוא יעמוד. אתה שרואה את הכל, עד סוף כל הדור, אתה רואה שיעמוד. אז בשביל מה לצער אותו? תחשיב לו כאילו שסיערת אותו, כאילו זה וכאילו זה וכאילו זה. למה? אלא רבותיי, התשובה היא לא בשביל אברהם ויצחק, אלא כאשר הוא רצה להמציא לנו איזה סנגוריה. ככה שהיא כתובה בתורה. איזה סנגוריה שהיא כתובה בתורה. לא סתם סנגוריה, כאשר הוא יודע הכל, אבל צריך משהו שהיא כתוב בתורה. ושנזכור איזה תמיד. לכן רבותיי, עוקד ואני עקד. יצחק אבינו, בתוך תוכו, מה היה? כל נשמות עם ישראל, יעקב אבינו, השבטים, התנאים, האמוראים, משה רבינו, כל הנביאים, כולם היו, גם אתם הייתם שם, גם אתם, כולם היו בגוף של יצחק אבינו. נו עכשיו, רבותיי, אנחנו אומרים רבותיי כל ראש השנה שהאפר של יצחק אבינו עומד מונח לפני הקדוש ברוך הוא, עומד, כאילו. כל מה שעשה אברהם אבינו בקורבן שהקריב, העיל שהקריב, הוא התכוון כאילו הוא מקריב את יצחק אבינו. אז זאת אומרת רבותיי, כששרף את העולה, אז האפר, זה האפר של יצחק, וזה האפר של כל עם ישראל. זה רבותיי מה שהקדוש ברוך הוא רצה להמציא לנו. הוא רוצה להמציא לנו מחילה בשעת הנעילה. איזה מחילה? איזה משפט בראש השנה שנצא זכאים? פשוט. הקדוש ברוך הוא רואה את האפר של יצחק אבינו. הוא לא רואה רק את האפר של יצחק אבינו, הוא רואה את האפר של כל עם ישראל מחדש. כאילו כולנו נשרפנו על קידוש השם. כאילו עליך הורגנו כל היום. אז הקדוש ברוך הוא כשרואה את זה, אז לכן רבותיי זה כתוב בתורה. כדי להמציא לנו איזה צד סנגוריה על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא טוב, הוא טוב, מנסה הכל כדי לזכות אותנו. אומר האור החיים הקדוש, אם האדם יודע, לא, זה הזוהר, סליחה, זה הזוהר. אם האדם יודע כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הוא יצא ברחוב, ירקד וישמח. כמו שאמרתי לכם עכשיו, הקדוש ברוך הוא ממציא. כל הזמן ממציא לנו המצאות כדי להדריך אותנו בדרך האמת, בדרך השם. ונתן לנו את יום
הדין שהוא נקרא יום הדין, אבל בעצם הוא יום רחמים על האלוקים בתורה. קדוש ברוך הוא נזכר, נזכר בנו במתן תורה, נזכר, נזכר שאמרנו נעשה ונשמע, קיימו וקיבלו, נזכר לנו רבותיי, נזכר לנו כל אלה הדברים. המן, הקדוש ברוך הוא יודע שהמן, יודע הקדוש ברוך הוא שבני ישראל יחזרו בתשובה. אבל הקדוש ברוך הוא ימציא לנו מי שיחזיר אותנו בתשובה. רבותיי, במתן תורה בני ישראל קיבלו את התורה באונס. למה? כי לא הייתה להם ברירה אלא לקבל את התורה. למה? כי פשוט משה רבינו עליו השלום, משה רבינו, הוא הכניס בהם את האמונה. אז עם ישראל לא עבדו להשיג כל ההשגות שהשיגו. הכל, קיבלו הכל חינם במשך 49 ימים. נהפכו להיות נביאים, שומעים את הקדוש ברוך הוא מדבר. מה רק כדי, אומר רבי ישראל סלנטה, לתקן מידה אחת צריך 40 שנה לתקן מידה אחת, הלוואי, וכאן תקנו ממתן שערי טומאה. איך? הכל חסד מהקדוש ברוך הוא. הכל חסד. אז לכן היה, קבלת התורה הייתה באונס. לא הייתה באהבה. הכל ראה, כתוב, זה אלי והנביא, הוא ראה את השפחה בים, מה שלא ראה, יחזקאל בבוזי. יחזקאל בבוזי, הוא עבד לראות מה שראה. אלה לא ראו כלום. כלום לא ראו. אלה לא, לא יראה בהם. וראו הכל חינם. לא עבדו על עצמם. יחזקאל מסכן, עבד על עצמו להשיג מה שהשיג. והשיג לראות הרבה דברים. והשפחה הזאת לא עבדה, וואלו. וזכתה לראות מה שאף אחד לא ראה. למה? הכל חינם. אז היית צריך הקדוש ברוך הוא להמציא איזה המן. היית צריך הקדוש ברוך הוא להמציא איזה המן. איזה אחד שירצה להרוג את כולם. איזה חשברוש שהוא מולך מהודו ועד כוש על כל העולם כולה. וככה יחזיק אותם בתשובה. הקדוש ברוך הוא ממציא לנו המצאות. וכשרבותיי הקדוש ברוך הוא רוצה להמציא, יודע איך להמציא. יש לו כל הדרכים. יש לו כל הדרכים. לנו, אנחנו לא יודעים. אני רוצה רבותיי לסיים, לספר לכם סיפור. איך הקדוש ברוך הוא המציא זוג אחד שהתחתנו. אבל תקשיבו טוב הסיפור הזה. זה שמעתי אותו במרוקו ביום חמישי בערב. בהילולה של רבי חיים פינטו למרוקו. הייתה איזו אישה שכל הזמן רצה לספר לי סיפור. אבל אני רוצה לשמוע, רק הייתי קצת לחוץ. אבל לבסוף אמרתי לה שתספר. וסיפרה לי, לפני 3 שנים, ההילולה שעשינו, אחר כך לא עשינו כלום בגלל הקורונה, אז היא אישה גרושה עם 3 ילדים, ובאה להתפלל בקבר רבי חיים פינטו. הייתה עם כולם, והתפללה שהקדוש ברוך הוא יזמין לה בן זוגה, ואמרה, אני מתחתנת, אני באה איתו ולהודות, צריך להכיר טובה. ביקורים, צריך להכיר טובה. אבל ביקורים זה גם מלשון בוקר. אומרים, זה כף וזה קוף, אבל זה בוקר. כמה אנחנו צריכים להכיר טובה לקדוש ברוך הוא כל בוקר שאנחנו קמים. תסתכלו עליי טוב. לא ישנתי כל הלילה. עוד לא ישנתי. לכן אני לא יכול לפתוח העיניים, כי קשה לפתוח. ישנתי 6 דקות. 6 דקות, 6 דקות. למה? כי כל פעם הייתי מסתכל על השעון, לא יכולתי לרדם, לא יכולתי אולי מתח של הסבא קדישה, לא יודע, אבל לא אבל באלה 6 דקות שישנתי, חלמתי יהודי אחד, קוראים לו חיים לוי, שעשה הילולה גדולה של הצדיק. ואמר לי רבי דוד, עכשיו תן לאנשים שיצאו קצת, יעשנו סיגריות, ואחר כך נכניס אותם עוד פעם לאולם, ולהדליק נרות לכבוד רבי חיים פינטו. וקמתי. זה 6 דקות. חיים לוי זה כאילו
אנחנו במרוקו אומרים שחולמים על איזה יהודי שקוראים לו מאיר או חיים או שמעון, אז אנחנו אומרים, לפי החלום, אנחנו אומרים, זה שליח בשמו ברוך, ככה אנחנו מאמינים. גדלנו ככה ונשאר ככה, עד היום האחרון, זה ככה. זה ככה, אין מה להגיד, אין לנו דרך, זה הדרך. אם אנחנו רוצים באמת ללכת בדרך שקבעה לנו הקדוש ברוך הוא, מאז שנולדנו, אז צריך לצדיק באמונתו יאיר. אם אתה לא חי עם האמונה הזאת, וכמו שאומר, אריזה לקדוש, חדשים לבקרים רבה אמונתך. כשאתה קם בבוקר, אתה חייב להגיש התחדשות. חדשים לבקרים רבה, איזה התחדשות של יותר אמונה. אמונה על מה? אז אמרתי, פשוט, קמת, אתה חי. כמה אנשים לא קמו בבוקר. אתה קמת, ברוך השם. הלכת לישון וקמת. תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. ביקורים. רבותיי, האישה הזאת אמרה לי רבי דוד, ברוך השם, באתי לכאן השנה הזאת להודות לצדיק, ברוך השם, התחתנתי. אמרה לי, תשמעו עכשיו הסיפור. אמרה לי, כשהייתי לפני 3 שנים כאן, התפללתי, היה גם למקי בקבר של רבי חיים פינטו, יש שם וילון, מצד אחד נשים, מצד אחר גברים, היה שם בן אדם. ואותו בן אדם, גרוש עם 3 ילדים גם הוא. גם הוא התפלל אותה תפילה שהתפללתי. בזכותך שאני אפגוש את הקלה שלי ואני אבוא להודות לך. להגיד לך תודה רבה. אמרתי לה, נו, אז מה היה? אמר לי רבי דוד, לא קלטת? ברגע שאני הייתי מתפללת ולוחצת את הסבא שלך שיפגוש חתן, גם הוא היה בצד השני, באותה דקה אני לוחצת והוא לוחץ. אמרתי לה, איך את יודעת שהוא היה שם? ברוך השם, אני בחור ישיבה, יודע לבלבל קצת. איך את יודעת? הוציאה לי תמונה. אמר לי, כבוד הרב, מישהו לא רבה, תסתכל בתמונה הזאת. מה היה? היה בן אדם אחד שצילם את היהודי, את הבן אדם. צילם אותו, אבל היה ליד הדלת. אז כשהוא צילם, אז הוא צילם את השני כיוונים. הצד של הנשים והצד של הגברים. והיו שם אחד מול השני. רק הווילון מפחיד. אמרתי לה, מאז אותו יום, כמה זמן עד שפגשת אותו? אמר לי, כשהגעתי לפריז, מישהו הציע לי שידוך. איזה שידוך הציע לי? הבן אדם הזה. זה. אז בשבילנו התחתנו, ברוך השם, לפני שנתיים, רק לא יכלנו לבוא בגלל הקורונה. וראיתי, רבותיי, עד כמה התפילה יכולה לעשות רושם בשמיים. ואם לא עושה רושם, זה לא בגלל שהתפילה לא עלתה. יש שני צדדים. או שהקדוש ברוך הוא רוצה שתאמין בו. בזה שהוא לא שומע לך, הוא רוצה שתאמין בו. למה? זה קל. כל פעם שנבקש מהקדוש ברוך הוא נקבל, נתרגל. אבל האמונה האמיתית הוא כשהקדוש ברוך הוא לא מקבל את התפילה, ואתה ממשיך להאמין בו. תודה רבה, הקדוש ברוך הוא. הטוב והאמיתי. תודה רבה. לפעמים הקדוש ברוך הוא לא שומע מסיבות אחרות, אולי זה לרעתך. יהודי אחד אמר לי, רבי דוד, כל פעם אני ממלא את הלוטו, וכל פעם אני מפספס מספר. לא הגעתי למיליון, ל-40 מיליון, ל-60 מיליון, ל-100 מיליון. כל פעם יש לי 5 מספרים. אמרתי, ברוך השם, עם 5 מספרים אתה זכית קצת. אבל רבי דוד, אבל למה לא הגעתי לה?
אמרתי, גם אז אתה רוצה לבלבל. בכל להגיד תודה רבה לקשחושי, שעם חמישה מספרים זכית לי מה שהוא אתה מדבר. תגיד תודה רבה לקשחוש ברוך הוא. מה אתם מתלונן? רבותיי, אנחנו רק מתלוננים. הצדיקים האמיתים לא יודעים להתלונן. למה? כי פשוט, הם מאמינים. הם חיים את האמונה בקדוש ברוך הוא. חיים אותה, חיים את התורה. חיים את התורה הקדושה. אנחנו רבותיי, וזה אני מסיים בעזרת השם, שכל אחד ואחד מאיתנו יקבל עליו כמה קבלות, לעשות כמו שהיינו עושים בפובלין, כי אני זוכר, היינו לוקחים עת ונייר, והיינו רושמים, אני מקבל. אני מקבל על עצמי. רבותיי, בזה שאדם כותב, הוא מחייב את עצמו. אני מקבל לעשות זה, אני מקבל לעשות זה, אני מקבל לעשות זה, לקבל. מה המפסידים? ראש השנה זה יום הדין. נכון, אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, על האלוקים בתורה. השם בכל שופע בסדר, אבל רבותיי, עם כל זאת, טוב להיות נקי. טוב שהכעה של הקשרה על האלוקים לא היא בגללך. הכעה לא היא בגללך. שחסבי לא להגיד בזה בגללו, לא, העיקר זה לא בגללך. ואולי תתפלל שזה יהיה גם לא בגללו. למה? מה הבעיה? מה הבעיה? התחזיק במוסר. רבותיי, יש לנו עוד כמה ימים, כמו שאמרנו. ימים אלה הם ימים חשובים מאוד. רבי אהרון מקרלין, עליו השלום, כשהיה מגיע, ראיתי באחד הספרים, כשהיה מגיע אלי, מלך, המלך הקדוש, כשהיה אומר, המלך, כאשכנזים, אחיו לאשכנזים, אני, בישיבה אני זוכר, בסנדרלנד ישיבה, אני זוכר רב שמאי, עליו השלום, הוא שהיה שליח ציבור, וכשהיה אומר מלך, הבית המדרש היה רועד, היה רועד, ממש היה רועד, היה רועד. מלך בזה כל, מה פחד, עד היום אני, זה עוד, המילה מלך זה עוד נשמע באוזניים שלי, זה פלא. אז הבארון מקרלין כשהגיע לי, המלך הוא התעלף. אז הקימו אותו, אמרו לו, מה יש? אמר להם, אספסיאנוס, כשאמרו לו, איש איזה רב יהודי, רבן יוחאי זכאי, שרוצים לפגוש אותך. אז אמר להם, מה הוא רוצה? הוא רוצה לדבר איתך. אז נכנס, אמר לו, שלום עליך, אדוני המלך. אמר לו, אתה חייב מיתה. אם אני מלך, למה באת עכשיו? למה לא באת מאז? למה עכשיו אתה באת? אז רבי אהרון מקרלין, עליו השלום אומר, כשאמרתי מלך, חשבתי הקדוש ברוך הוא אומר לי, רבי אהרון, רק עכשיו אתה אומר לי שאני מלך? איפה היית עד אז? איפה היית עד עכשיו? רבותיי, אנחנו קטנים, אבל מבינים, ברוך השם. אנחנו לא ילדים. אנחנו יודעים מה זה מלך. יודעים מה זה מלך הקדוש, הקל הקדוש. בינינו, רבותיי, למה אנחנו אומרים כל השנה אל הקל הקדוש, ועשיתי מישהו אומר, המלך הקדוש. מה כל השנה הוא לא מלך? רק כי פשוט רבותיי, בימים הללו אנחנו רבותיי מתכוננים להגיש את המלך. מתכוננים. רבותיי, מה זה הימים הללו? זה כל השנה כולה. כל השנה כולה אנחנו אומרים, הקל הקדוש. כל השנה מתכוננים לומר, פעם המלך הקדוש, להגיש את המלך הקדוש, כפשוט, אנחנו קצת כפוי טובה. אם יש לכם זמן, בעזרת השם, יום כיפור, ואתם תסתכלו על הריבונו של עולם, שאנחנו קוראים במנחה, במוסף, בשחרית, זה נותן דמעות. זה ממש, זה זמן של בכי, אדם, שערי שמיים, שערי דמעה לא ננעלו. שמה כתוב, כשמגיעים לי, למקום סיון צריך להוריד קצת דמעות. האם כל אחד מוריד דמעות? מי שמוריד דמעות זה רק מי שמרגיש. מרגיש באמת את הריבונו של עולם. מרגיש שהוא אשם.
עד כמה הוא אשם כלפי הקדוש ברוך הוא. זה לא שטויות, רבותיי, זה דברים נוראים. אנחנו מתכוננים כל השנה. השם מלך, השם מלך, השם לו, רק למלך הקדוש. כי כל השנה, יאללה, בזריזות, יאללה, למה, הכל מהר. אז לא מגישים מה זה מלך. ולכן רבותיי מתכוננים כל השנה להגיש מה זה המלך הקדוש. וכשמגיע היום של המלך הקדוש, ואנחנו גם כן לא מגישים אותו, אז הקדוש ברוך הוא אומר, איפה הייתם כל השנה? ואיפה הייתם עכשיו? רבותיי, עד כמה כל אחד ואחד השתדל בעזרת השם, דברים שבין אדם לחברו, שזה מעכב הרבה בתשובה, בדברים שבין אדם לחברו. דברים שבין אדם למקום, יודעים. היה איזה יהודי שהיה מתפלל, עמידה, והטלפון בכיס שלו צלצל, לקח הטלפון, הסתכל וחייך. חייך, אז חיוב. אני רציתי לדעת למה הוא חייך. ראשית כל, באמצע התפילה, באמצע עמידה, מחייך, מבול, משוגע, מה עולה? אז חיכית עד שגמר, עד שכולנו, אנחנו גמרנו התפילה, קראתי לו, אמרתי לו, משה, מה? תגיד לי, מה? למה חייכת? אמר לי, מה, הרב ראה אותי? אמרתי לו, כן, ראיתי אותך. אבל כבוד הרב, זה שטויות. תגיד לי, אני רוצה, אני סקרן, אני רוצה לדעת מה, למה חייכת, מה יש, מה, תגיד לי, מה? אבל כשקמתי הבוקר, אשתי ביקשה ממני לחמם את החלב, וראיתי שהזמן, אני קצת באיחור, שכחתי לכבות את החלב. ואז החלב רדע, ולכלך את כל הרצפה, את הגז, הקום לוחלף, אשתי, שהיה לי מודעה שהיא בכעס, והיא רוצה לי לתת לי... אתם מבינים, היא לפעמים מרביצה, היא רוצה להרביץ לי, אתה תגיע, אני ארביץ לך. טוב, אמרתי לו, אז מה תעשה? אמרתי, טוב, הרבי דוד, חוץ מזה, האימא שלה, היא באה בשביל שבת. אז עכשיו יש לי שתי נשים נגדי, לא יודע מה לעשות. אמרתי לה, תשמע. אמרתי לה, אתה יודע, יש לך שתי בעיות. עכשיו יש לך בעיה עם אשתך, באימא שלה, כי עכשיו הם צריכים עכשיו לנקות את כל הלכלוך שגרמת, ויש לך בעיה עם הקדוש ברוך הוא, שדיברת באמצע התפילה. אמר לי, כבוד הרב, עם הקדוש ברוך הוא אני יכול להסתדר. אמרתי לו, איך? אני חוזר בתשובה. אבל עם אשתי, איך להסתדר? זה מושג גדול. עם אשתי, איך אפשר להסתדר? וזה דברים שבין אדם לחברו. איך אפשר להסתדר? לבקש סליחה. זהו. ולבקש סליחה עד שהשני יגיד, סולח לך. לא כמו שעשה יוסף הצדיק ואחיו. שהם אמרו לו סליחה והוא אמר להם, לא עשיתם לי כלום. ממש הסליחה עד שיגיד לך, אני סולח. וברוך השם, השם ישמור כמה בידיים שלנו דברים שעשינו ולא ביקשנו עליהם סליחה. כמה זלזלנו, השם ישמור. השם ישמור. אמרתי לו, תן לי הטלפון, אני רוצה לדבר עם אשתך. אמר לי, רבי דוד, אם היא תשמע קול שלך, היא תצעק. אמרתי לו, תן לי הטלפון. לקחתי הטלפון, איך שהיא ראתה שזה בעלה שמתקשר אליה, צעקה, צעקה גדולה ומרה. צעקה, וקללות, וצעקות, עד שגמרה, גמרה. אמרתי לה, גברת, הייתה בהלם. מה? גברת, זה רבי דוד. מה? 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 כבר מסכנה. אמרתי לה,
בשביל הכלל עוד שקיללת אותי, תסלחי לו. אמר לי, לחס וחלילה, התכוונתי אליך. אמרתי לה, וקיבלתי אותם. קיבלתי אותם. אמרתי לו, תעשי לי טובה, הוא לא אשם, עשה את זה בשביל הקדוש ברוך הוא. אז אמרה לי, אז הוא יכול לעשות את זה כל יום הוא רוצה. רבותיי, למה אני מספר את זה? לא ידעה שזה היה אני. לא ידעה, חשבתי שזה בעלה. והיא מקללת, מקללת. כששמעה מי אני, כמעט והתעלפה. רבותיי, אותו דבר אנחנו עושים עם הקדוש ברוך הוא. אחרי 120 שנה, כשנראה את הקדוש ברוך הוא ממול, ונדע מה עשינו לו, למי לבקש סליחה? כבר מאוחר. כבר זה מאוחר. ולכן רבותיי, חשוב שעה לפני כן. לכן יש לנו ברוך השם, חסד שמיים, יש לנו את הזמן הזה. יש לנו כמה ימים, עוד כמה ימים שנשאר לנו עוד עד יום הדין. בעת השם אי אפשר לחוש הרבה זכויות, בצדקות, מעצים טובים, באדם לחברו. והעיקר הוא הלימוד. ובעת השם נזכה כולנו בזכות הצדיק הקדוש, רבי חיים פינדרוס, שהיום ההילולה שלו. בעזרת השם יש כיבוד קל למטה, למשמת הסבא, רבי חיים פינדרוס, עליו השלום, למשמת הצדיק שהיה איתנו בקהילה, רבי יוסף יעקב, עליו השלום, שהלך לעולמו כמו היום הזה. מעולם אני לא אשכח אותו. יש לי הכרת הטוב גדולה בשבילו. הוא שהחזיק את אני לא הייתי גר כאן, הוא שהחזיק את הקהילה, וממש היה קשור ברבי חיים פינטו, ותמיד היה עושה הילולה שלו, ותמיד היה מדבר. אז רבי חיים פינטו עליו השלום, כי זה המקום הראשון על שם רבי חיים פינטו, אורות חיים ומשה ואבא, אז זכה. שאותו יום שהיינו במרוקו, יצאנו ממרוקו לטוס לצרפת, קיבלנו ההודעה שהוא עליו השלום הלך לעולמו. בוודאי הוא שם בשמיים, יושב עם צדיקים וחסידים, ושהקדוש ברוך הוא ייתן נחת לאשתו, לבניו, בנותיו, נכדיו, כל משפחתו. בזכות הצדיק הקדוש תגיד בעדכם. וכמובן שתדעו שהתפללנו עליכם הרבה מאוד ושתצליחו בכל מעשה ידיכם הבחורים הצדיקים שהשם ישמור אתכם יש לכם ברוך השם צוות טוב שלומדים אתכם ובעת השם שגדולים בישראל ונזכי כולנו יחד לכתב ולחתם ולחתם שלום ורבי חיים והקשה אומר עשה הקדוש ברוך הוא יזכו ישראל לפיכך יבא להם תורה מצוות שמר על נחפש מעט צדקו ידיעית ואבין. רציתי רבותיי רק להגיד לכם ששלחתי לכם איזה מתנה כל אחד בשביל ראש השנה ושהקדוש ברוך הוא ישמור אתכם ורצון ושהקדוש ברוך הוא שתדעו שאני מאוד מעריך מאוד מעריך שכל פעם שאני צריך אתכם אתם תמיד כאן שהשם ישמור אתכם.